הסיפור של עומר. עומר נסע לטיול הגדול, עם המון חלומות ותמימות שהכל אפשרי. עומר נהרגה בנפאל. ב-21 שנות חייה הצליחה בדרכה האמיתית והמיוחדת שלה לגעת בליבם של כל כך הרבה אנשים. היא ידעה לתת מקום לכל אדם. לתת לאנשים את ההרגשה שהיא רואה אותם, וכשהיא הביטה בך, ידעת שהיא איתך. הייתה בתמימות, שמחת חיים, והרבה אהבה לכל הסובבים אותה. קשה להכיל את האובדן ואת הכאב. אבל אם נרים את הראש, בדיוק כמו שעומר עשתה, ונראה את האנשים סביבנו, נדע שאנחנו לא לבד. נרגיש שעומר בלכתה השאיר לנו מתנה, אהבת חינם לכל אדם. בזכותה הקיפו אותנו המון אנשים. עטפו אותנו באהבה ולרגע לא היינו לבד. את המתנה הזו שלה אנחנו רוצים להעביר הלאה. אנחנו רוצים שהאנשים שמתהלכים בעולם הזה לא יהיו לבד, שנראה אחד את השני. סיפור הפרפרים, איך זה עובד? לכל אחד יש מה לתת, ואין אחד שלא צריך משהו לפעמים. אם תרצו לקחת חלק במיזם החברתי הזה, להיות חלק מקהילה. עשו לייק בדף הפרפרים של עומר, תקבלו צמיד, ותוכלו על ידי מעשה טוב לאחר להעביר לו את הצמיד שקיבלתם. הצמיד יעבור הלאה, בדיוק כמו אפקט הפרפר, ותדעו שהתחלתם שרשרת אנושית של מעשים טובים. אחרי שתעבירו את הצמיד תוכלו תמיד לקבל חדש ולהמשיך. נשמח לקבל גם סיפורים, צילומים ורעיונות לדף, כדי שאנשים אחרים יוכלו לראות את השרשרת האנושית הזאת. אפקט הפרפר אומר, change one thing, change everything. עומר, עזרת לנו לראות, אנחנו נמשיך להפיץ את אורך. את טוב ליבך ושמחת החיים שלך. השארת לנו מתנה, אנחנו מעבירים אותה הלאה. רצית שנמשיך מהחלום להתעורר ואת איננה והעולם שותק את שם צוחקת בשבילך שוב נחכה